מה שנעשה פעם בחדרי חדרים, נעשה היום בגלוי. במסגרת ועידת העסקים השנתית של גלובס, מתכנסים בעלי ממון ואנשי עסקים לצד פוליטיקאים, שרים ועובדי ציבור בכירים במה שמוגדר האירוע הכלכלי החשוב והיוקרתי ביותר של ישראל. אל מול קובעי המדיניות והמשפיעים עליהם, מתקיימת במקביל כבר שנים רבות ועידת השוקים, הפגנת מחאה על קשרי הון שלטון שהמפסידים העיקריים מהם הם אנחנו. אנחנו כאן באים לומר, יש כאן אנשים, אזרחים שחיים במדינה, יש פה שוק לוקלי שקורס תחת ההחלטות האלה של הממשלה. 400 אלף עובדי קבלן שלא מצליחים לסיים את החודש, חיים מתחת לקו העוני. דוח העוני האחרון מדבר על 1,800,000 איש מתחת לקו העוני, אנשים שסובלים מחוסר ביטחון תזונתי ומרעב, ופה בפנים אוכלים ארוחות שחיתות של און ושלטון. מתחככים כאן בתוך האולמות שועי הארץ עם פקידי שלטון שלאחר גמר עבודתם קופצים ישר לכיסא הסמנכ"ל או המנכ"ל של הטייקונים. אנחנו מרגישים שזה לא העם שלנו, אנחנו 99% ואותנו משאירים בחוץ. המשתתפים הדליקו נרות חנוכה לציון מאבקיהם בשיטה, ודרשו בין היתר את חשיפתו של התקציב המתוכנן לשנה הבאה. אני אלון לגרין, מחדש והמפלגה הקומוניסטית הישראלית, מדליק את הנר הרביעי בעד תקציב חברתי לשנת 2013 וחשיפתו לציבור לפני הבחירות. במקביל, בוועידת העסקים, העסקים כרגיל. שם החל דיון באיום האיראני ובהשלכותיו.